הפלייאוף, בעוד כמה רגעים מתחילים. פלייאוף, מיד מתחילים. הרגעים מתחילים. הפלייאוף בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף מתחיל. ערב טוב, הפלייאוף יום ראשון. יש לנו, מי עושה פה את כל הרעש? זה סליחה. ערב טוב לכל עמודי הפייסבוק, תועדי מכבי חיפה, פועל חיפה שצופים בנו, מהדורת יום ראשון של הפלייאוף. מהדורה מטורפת הייתי קורא לזה. אנחנו שעה קלה אחרי הגרלת שמינית גמר גביע המדינה. מכבי חיפה מוגרלת. מה רצה הגורל? משחק חוץ מול הפועל ומלפחם. חלק מעמודי הפייסבוק של אוהדי מכבי חיפה אמש שינו את תמונת הפרופיל לסמל המועדון של הפועל אום אל-פחם. היום, מהר מאוד, תודה ניסן, היום מיד אחרי הגרלה, הכל משתנה, הכל מתהפך. הגרלת שמינית גמר גביע המדינה מזמנת למכבי חיפה את אותה הפועל אום אל-פחם שהדיחה אמש את מכבי תל אביב, ומהר מאוד כולם חוזרים לשגרה. כבר עכשיו אנחנו נאמר ערב טוב לבני סולומון. ערב טוב. מנהל דף הפייסבוק. The Green Wall. מכבי חיפה, The Green Wall. כיף לנו שהוא איתנו, הופעת ככה, הופעת אורח. אנחנו מפרגנים מאוד לעמודי הפייסבוק שמשתפים אותנו. אז טוב מאוד שאתה איתנו. תודה. ניסן קניאס, אותך אין צורך להציג. ערב טוב. כולם יודעים, כולם מכירים. נו מה, איך הרגשה? הרגשה, קודם כל כיף, אני שמח בשביל אום אל-פחם שהם עשו את הסנסציה הזאת, בוא נאמר, אף אחד מועדי מכבי חיפה הוא גם לא חשוד באהבה יתרה לחבורה בצהוב, אז זה כיף שהם הדיחו אותם. חוויה כמו בגביע באנגליה, כמו שהיה פעם, קבוצות מליגות נמוכות, מדיחות גם את האלופה, זה יפה מאוד לראות. מכבי חיפה יש לה יותר מתמרור הזרה אחד שהיא הולכת לשם, ראינו את העבירה, ראינו את הקהל. אגב, אני יכול להגיד לכם מקור ראשון, כי יש לי הרבה לקוחות שהם מאום אל-פחם. הרבה מאוד. שמכבי חיפה, בי פאר, היא הקבוצה הכי יהודה שם, יותר מהפועל אום אל-פחם, בוודאות. לא, לא, פה... אני אומר לך. אתה יודע מה זה הפועל אום אל-פחם? אני יודע מה זה הפועל אום אל-פחם, אני אומר לך שהקבוצה היהודה ביותר באום אל-פחם זה מכבי חיפה. הם יהיו חצויים ביניהם. בוא נגיד שזה גם לא תהיה עבירה, אתה יודע, עבירה של, בוא נגיד שאתה משחק נגד הקבוצה השנייה שאתה עועד אחרי הקבוצה שלך, של העיר שלך, אבל מכבי חיפה כמובן חייבת לעבור את הפועל אום אל-פחם. דיברתי עם בני לפני השידור, מ-20 משחקים, מכבי חיפה תנצח 19, אז... תקווה שזה לא יהיה המשחק הזה, אתה אומר. בדיוק. סביר להניח שזה לא יהיה זה, כי בוא נגיד, מה שקרה אתמול, זה הזוי, שמכבי חיפה מובילה 2-0, אני יודע שהיית במשחק. הייתי אמש באפולה, אנחנו נדבר על כל הדברים ועל כל מה שמסביב, ומיד כבר עכשיו נציג את הנושאים של האייטם הראשון. אז האפשרות הראשונה היא עייפים אך מרוצים. מכבי חיפה עייפים, מאוד אפילו, אבל מרוצים. האפשרות השנייה, האם תהיה רוטציה גם בדרבי? ניסן. נושא מעניין, גם הוא כשלעצמו, קדימה, זה הזמן שלכם להצביע, להשפיע על מה אתם רוצים שאנחנו נדבר.
יש משהו שבוער בך, או גם בך? לי כן. טוב, תגיד קודם כל אתה. בוא ניתן כבוד. אורח, בטח. אני רוצה לדבר על העניין של הסגל הקצר, ועל הרוטציה שאתמול נחשפנו לזה שוב, בפעם המי יודע כמה. הקבוצה פתאום מסגל אדיר, כשככה זה היה נראה, לפתע אנחנו מגלים שיש לה סגל קצר. יש לזה גם נסיבות מקלות, עם פצועים, עם מורחקים, עם שוע שעשה קצת בעיות. אני מאוד מקווה שהחזרה של סלליך, ביחד עם שוע שעובד עכשיו עם יגאל הלל, ועוד השילובים של פוקס ושל אוטין, ייתנו את עומק בסגל שחסר למכבי חיפה, ככה זה היה נראה, ולמרקו שיעיס קצת, שיאמין בסגל, כי זה נראה שהוא לא יאמין עד עכשיו. ניסן? תראה, קודם כל בוער בי מאוד, זה הגזר הדין של ההתאחדות לכדורגל. זה בוער דין. אגב בהרבה מאוד אוהדים של מכבי חיפה. גזר דין מצחיק. עשרות אוהדים. תקשיב, 10,000 שקל למכבי חיפה, זה אפילו לא גרעינים למזנון של קבוצה מליגה ג'. אני חושב ש... זה עניין סימבולי, כי... לא, באמת. אבל אתה חוטא לנושא. כי העניין פה זה לא הכנס. אז זה מה שאני בא להגיד, אתה עוצר אותי באמצע, בדיוק מה שבאתי להגיד. אמרתי, הכנס הכספי הוא מצחיק בעבור מכבי חיפה, אין בעיה לשלם כנס כספי. אבל מכבי חיפה עם כנס שהיא מורשעת בגזענות, זה פשוט מעשה מכוער. זה נראה כאילו הם עשו איזשהו משהו לצאת ידי חובה. כביכול ולכאורה יש פה עניין של פוליטיקאים שנכנסו גם לעניין, ולחצו את ההתאחדות לכדורגל, כולנו יודעים במי מדובר, בשביל לייצר משהו פופוליסטי, ולהעמיד את הקבוצה שהיא הכי לא גזענית בכדורגל הישראלי, שהכי חרתה על דגלה מאז שאני עוד מכבי חיפה, יושבים לידי בני מיעוטים, אוהדים של מכבי חיפה, משחקים, אם זה חסן בוסטוני, מי של האוהדים הוותיקים ביותר אולי זוכרים, את זי ארמלי אין צורך להציג, הקבוצה הכי אהודה ביחד עם הפועל תל אביב, במגזר הערבי זאת מכבי חיפה, קשה לי מאוד להבין למה זה קורה. למה אנחנו הולכים רחוק? בוא נסתכל בתגובות שלנו. יש לנו קודם כל, כמובן שאנחנו מברכים את כל אוהדי מכבי חיפה ואזרחים באשר הם, אנחנו לא... אין הבדל בינינו, אין הבדל בין דת, גזע ומין, בטח אנחנו באים לכדורגל, אין דבר כזה. הנה, רק מתחילת התוכנית, אנחנו עם אחמד ג'אברין וסמיך, ובכלל אוהדים ש... מאזינים לנו וצופים בנו באופן קבוע, אתם מבורכים אצלנו, וטוב שאתם מגיבים, ומבחינתנו בכלל הדת היא לא משנה, וזה עוד יותר מקומם, מי בדיוק קורא קריאות גזעניות, כשהכיסא לידו, הוא יכול להיות ערבי, מוסלמי, נוצרי, לא, או וואטאבר. לא, ואתה יודע, אומרים, הפוסל במומו הוא פוסל. נכון. בית"ר ירושלים. שהיא, בוא נגיד, האנטיתזה. עזוב, עזוב, בוא נסתק את הילדים קטנים. זה לפי אודי שוחטוביץ'. לא, בסדר. ביתר לא תוננה. קונט לא יודע לעשות את הפרוצדורה הזאת בלי שידריכו אותו, ולא היה הולך על המהלך הזה אם לא היה לו גיבוי מהבית. לא, אבל קונט היה... זה שהוא עומד בפרונט, אין בעיה. בוא נגיד שאם ביתר ירושלים לא הייתה מעודדת אותו לעשות את זה, הוא לא היה הולך לעשות את זה בעצמו. הוא לא ילך להיאבק נגד מועדון בעצמו. כולנו יודעים מי עומד מאחוריו. לירן לוי כותב שזה פתח מסוכן שבגלל קונטה מעמידים קבוצה לדין. ביתר ירושלים פתחה תיבת פנדורה. שהשופט לא ציין את זה בדוח. אין לי ספק שהנה עוד מעט יש משחק של ביתר ירושלים, סביר להניח שהם יעברו את ראשון לציון, הם קיבלו קבוצה מהמגזר. נגד ריינה. בוא נראה מה יהיה שם. בוא נראה איזה אידיליה תקבל. באיזה אידיליה תקבל ביתר ירושלים את ריינה, ואם יהיו כללות על רקע גזעני או לא. מעניין אותי מאוד מאוד לראות מה יהיה במשחק הזה. ואם ההתאחדות לכדורגל הצבועה, תעמיד אותם לדין אם יהיה קריאות גזעניות. אגב, שחקני מכבי חיפה... בושה. אני אומר לך שזה בושה. מוחמד דוואד, להגיד לכם שהם לא שמעו לפחות אחד או שניים... אני לא רוצה כבר להגיד אוהדים של ביתר, אני כבר לא רוצה להדביק תוויות, אבל שהם לא שמעו... תעזוב. שהם לא שמעו מהיציע משהו, הערות פוגעניות על רקע גזעני, שמעו. באותו משחק? באותו משחק. מבין. אז מכבי חיפה הלכה והגישה תמונה, אומר אודי שוחטוביץ', עורך הדין של מכבי חיפה, לא רצינו להיות כמו ביתר ירושלים. נכון, אתה יודע מה בלשון העם אודי שוחטוביץ' לא רוצה להגיד? לא רוצים להיות מלשינים. זה מה שביתר ירושלים יצאו. מה זה מלשינים? זה אם נקרא היה משהו... להיות, אם אתה התאחדות אם בעצמה... אם היה משהו... תראה, יש מוסדות של ההתאחדות, יש דוח שופט. אם השופט לא מצא, הכוון לא מצא, אתה לא תלך זה שתתלונן לקבוצה היריבה, כי מחר יעשו לך את זה גם כן. זה כאן לא מדובר, עוד פעם, צריך להבדיל. אבל הם אמרו שמדובר בילד בן 12. בדיוק, לא, אתה יודע מה, יש הבדל... הם אמרו שמדובר, רגע, משה חוגג אמר שמדובר בילד בן 12. כן. ואז הראו את התמונה שלו ביציאה המזרחי. אומר קונטה בדיון,
שמעתי עשרות נעמות מהיציאה הצפונית. עשרות כולם לא היה. כולם היו שומעים עשרות נעמות. ביציאה הצפוני. ואני שואל, תחליטו. יציאה מזרחי? כן. יציאה צפוני? וקודם הוא אמר שהוא ראה תנועות, אחרי זה הוא לא ראה תנועות. קודם כל, הוא הראה צילום של ילד ופותח את הפה, ומזה הוא עשה פרשנות שזה הנעמות. תראה, בבית משפט רגיל לא הייתה הרשעה בחיים, כי בשביל להרשיע בפלילי אתה צריך הרשעה של 100%. זה לא כמו סדר דין אזרחי שמספיק 51%. אם היציאה הצפוני היו צועקים, היינו שומעים זה בכל ההצטדיון. אני רוצה לראות אם תהיה פה מה שנקרא איפה ואיפה. כי זה יקרה בוודאות אצל בית ירושלים. השאלה מתי? בוא נראה. אני עכשיו, אתה יודע, גם בתור תקשורת, גם בתור רוצה להיות עם הפוקוס על זה. דוד ונגיסטו כותב שביתניה נכנסו למלחמה מיותרת, אני מצד אחד מסכים איתו, אודי אמר כותב, מה עם אלי ססק פאברגס? אז כן, מאז, אלי מוכן. לא, אבל מאז עברו מים בנער, לא, הם כבר קוראים לו בשמו. היה לנו, okay. היה לנו מקרים, אני לא טועים בני יהודה, אותו סיפור, אני לא זוכר נגד את הקבוצה, זה היה שועדים גם כן על רקע, עם קונט אני חושב גם נגד ביתה ירושלים זה היה, גם כן עשו, זה לא קרה כלום. אגב, הייתי, שידרתי במקרה את המשחק הזה, שידרתי את המשחק הזה, שם באמת, זה היה בעונה שעברה, שם באמת היו קריאות קשות מאוד. ולא היה כלום. קשות מאוד נגד קונט, על רקע מחאה של אוהדי בני יהודה, בכלל נגד ההנהלה, נגד ההנהלה שלהם. כן, הם רצו לעשות להם נזק. קבלו כנס, כן. הם רצו לעשות נזק ולהביא את ההנהלה לבית הדין, הם גם הצליחו, והם קיבלו זיכוי מלא באותו דיון, כי היה ברור לדיין שאם הוא ייתן פה עונש, הוא ייתן פרס לאותם מועדים. לא ברור לך דיין, אבל פה על ילד, אם זה באמת ילד אחד בגיל 12... הדיין נועם לובין, רק נאמר. איך על ילד בגיל 12 אתה מרשיע מועדון שלם? אין בעיה. תן השעיה לאב ולבנו ממשחקי הכדורגל של מכבי חיפה. הוא לא שפיט. ילד בן 12 גם לא שפיט. אבל זה על סמך תמונה, ניסן. בסדר, עזוב, זה הזוי, עזוב. זו הרשעה הזויה. אין לי ספק שפה יש משהו שהוא מעבר לכדורגל ולספורט. פה מעורבת פוליטיקה ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. צריך להפריד גם את בית הדין של ההתאחדות לכדורגל. לא יכול להיות שיושבים שם דיינים שהם מושפעים גם כן, כביכול ולכאורה, מלחצים פוליטיים. וכולם מבינים, וכולם יודעים עם איזה קבוצת כדורגל, עם איזה מפלגה מזוהה בית"ר ירושלים. תראה, מפלגת השלטון. במכבי חיפה לא כועסים על הכנס הכספי, כועסים אך ורק על ההרשעה. ברור. חושבים שההרשעה הזו לא הייתה צריכה להיות. אני הייתי הולך לערער על זה, אם ניתן לערער, הייתי מערער. ניתן לערער, אבל כך בחשבון שבערעור אתה גם יכול להחמיר את העונש. לא משנה. כי הייתה הרשעה. אני רוצה לראות שיחמירו עונש, זה פשוט הזוי. ללכת עם זה עם כל הכוח, לערער, לא יכול להיות שמכבי חיפה. אני אומר עוד פעם, מבחינתי המועדון הכי צח בכדורגל הישראלי, שחורט על דגלו, מאז שאני הולך לכדורגל מגיל 4, אין גילוי גזענות, אין דברים כאלו. אתה יודע, אבסורד, בית"ר ירושלים שקיבלו את הציר אל מקנה, כי 20,000 אוהדים בטדי... נדב יחיאל כותב שעדיף לא להתייחס להרשעה ההומניסטית לכאורה, אבל הרשעה ההומניסטית או לא הומניסטית היא עדיין הרשעה. ובגיליון ההרשעות של מכבי חיפה היום, המועדון שחרת על דגלות דו-קיום, יש הרשעה על עבירה גזענית, על עבירה של גזענות. מה עושה לך, בני, כאוהד מכבי חיפה, מעניין אותי לשמוע, מה זה עושה לך? אני חושב עוד פעם, כמו, אני חצוי, כי מצד אחד אני אומר, בוא נתעלם, כי זה לא נכון, הרי אנחנו חיים את הקבוצה. אבל יש הרשעה. וחיים את האוהדים, וחיים את הכל, ואין גזענות במכבי חיפה. בוא נגיד, אם יש באמת, זה פרטנית לאוהד אחד כזה או אחר. כן, מבחינת יהודים ערבים, נוצרים, דרוזים, בדואים, כל האוהדים של מכבי חיפה, אין שום גזענות. אני יודע, אני בקבוצה שלי ועוד בקבוצות אחרות גם מברכים לחגים המוסלמים ולחגים הנוצרים, אז על רקע דת זה בכלל לא קשור. על אחת כמה וכמה, על רקע צבע עור של שחקן כזה או אחר, זה משהו שאני לא זוכר. זה משהו לא של, בטח ובטח פה בישראל ליהודים, אחרי מה שעברנו, אתה יודע, להפלות אדם על רקע המוצא שלו, הגזע שלו, זה הדבר הכי מכוער שיכול להיות. קשה לי להאמין שיש יהודים שהם גזענים. קשה לי להאמין בכלל שכל יש, הדבר יש. כזה. יש, יש. יש, אבל אתה יודע, יש זה... יש יהודים גזענים. זה כן. פשוט, מה אני אגיד לך? לא, לא. זה הזיה. יש יהודים, זה הזוי. לא רק שיש, יש הרבה יהודים גזענים. כן? כן? זה, אני לא מצליח להבין את זה. אנחנו... לא מצליח בוא, להבין את זה איך. לא נעשה הקלה בנושא הזה. יש גזענות, לצערי, היא בכל מקום בחברה נכון, הישראלית. נכון. ואתם יודעים מה? ומזל שיש מקומות כמו מועדון כמו מכבי חיפה, שהגזענות בו
היא ברמת המוקצה. נכון, ככה צריך. וכך צריך, ובטח ובטח לא להכניס את זה לנושא הכדורגל. לפי דעתי, מכבי חיפה כן תערר על, על העניין הזה. עוד פעם, ולו בגלל מה שאתה אומר, בגלל ההרשאה הזאת, שהיא דובקת בה, זה מין קלון. היא רושעת בגזענות, מועדון שלא אמור לי, לא בגלל 10,000 שקל, עוד פעם, אני בטוח, של מכבי חיפה אני בא לשלם גם עוד אפס ליד זה, אבל הבעיה היא זה רק ההרשאה הזאת, שהיא לא מתאימה למועדון. קטם, זה לא מתאים למועדון כמו מכבי חיפה. מה עשו בביתר ירושלים? כאילו, איך הלכו על זה? אני פשוט... ביתר יכלו ללכת, ההתאחדות ישרה איתם קו, זה הסיפור. כן, אבל בוא נגיד, אם לא הם מתלוננים, אף אחד לא עושה מזה כלום. השופט לא רושם את זה בדוח כי הוא לא שמע, הכוון לא רושם את זה בדוח כי הוא לא שמע. אף אחד לא שמע, לא בטלוויזיה, לא ברדיו. אגב, ליווי גרסיה ואלי מוחמד שעמדו ליד גם לא שמעו. נכון. למה הם לא הצטרפו לכתב התביעה כדי תביעה? גם זה, גם זה תמוה. אבל קשה לי להאמין שהוא המציא. היו אוהדים של מכבי חיפה, היו אוהדים של מכבי חיפה, היו שחקנים של מכבי חיפה שעמדו ליד, דיברתי איתם, לא שמעו דבר כזה, ואני אומר... גם הכוון לא שמע, גם הוא... והכוון, מתי יעקובוב היה שם, לא שמע, ואני אומר, אני לא אומר שקונט שקרן, חס וחלילה, אבל אני אומר, אם אחד צעק באצטדיון של 30,000 איש, יאללה! תדלג! מה יש לך? על אחת כמה וכמה, אם על פי הסרטון של חוגג מדובר בילד. אני אשאל לך שאלה כזאת, בני. אם התוצאה היא 1-0 למכבי חיפה, דקה 84, אתה חושב שקונט עושה את ההצגה הזאת של החמש דקות הפסקה של המשחק? בטח. להוריד את השחקנים מהמגרש, הוא גם יורד מהמגרש. אוקיי, זה לא. לכאורה. לא, לא, אני לא מאמין, אני חושב שהמשחק ממשיך כרגיל. אבל זה היה במחצית הראשונה. זה מובילו 1-0. היה במחצית הראשונה, מכבי חיפה מייצרת מומנט של לחץ. וואלה, הוא בזבז 5-6 דקות. צוריאל דיומן כותב, אם נעלים עין מהרשעה כזאת, שאין איתה צדק, אנחנו נמצא את עצמנו במקום גרוע מאוד, ואני מסכים איתו. זהו גם הסיבה, אני חושב שאלת את ה... נכון, אסור להעלים עין מהרשעה הזאת, חייבים להערר עליה, ללכת הכי גבוה שאפשר, גם שיחמירו את העונש, אין בעיה, אבל צריך להילחם על החפות של המועדון ושל הקהל של מכבי חיפה, ש30,000 צופים או 28,000 באו והתנהגו למופת, ומילאו את האצטדיון ועם החלון הרעבה של הכדורגל הישראלי, הקהל של מכבי חיפה, ובאה פתאום תלונה משום מקום ומחתימה קהל שלהם. אני זוכר את כל הקהל ואת יציע העיתונאים, לא יודע על מה הפסיקו את המשחק. אף אחד לא הבין את זה, זה משהו כמו, לא יודע מה להגיד לך, מה עבר על קונט באותו רגע. אני לא יודע איך הוא, רק הוא הצליח לשמוע את זה. עכשיו אני רוצה לעסוק בהגרלה, שהייתה ממש לפני שעה קלה. אגב, הפועל חיפה קיבלה את כפר קאסם במשחק בית. דרך אגב, כל הקבוצות זה על טהרת, יש רק משחק אחד על טהרת ליגת העל. ברשתה ונתניה. שניים? שניים, יש, לא, זה א' סמך אשדוד, סליחה. לא, זה מול רעננה. אדומים אשדוד. כן, כן, א' סמך אשדוד, אדומים אשדוד. באר שבע נתניה. שזה בנתניה. משחק חזק מאוד, המשחק יהיה בנתניה, משחק סופר קשה להפועל באר שבע. אבל בואו אני שואל אתכם, ואני שואל גם את הצופים שלנו, שיקום אחד שיזלזל ביריבה כעת. אני חושב שהיה לנו אתמול, היה אתמול את הדוגמה הכי טובה, כי איביץ' החליף 9 שחקני הרכב, והוא שילם על כך. גם החליף את השוער, גם את כל ההגנה שלא ספגה שער. כן, אבל תקחו בחשבון שההפתעות בדרך כלל הן בסיבוב ח', ואחר כך כבר הקבוצות של הליגה... ממש לא, ניסן. מה זה ממש לא? מה, הפתעות יש כל הזמן. צריך לזלזל. זה נדיר, אני לא זוכר חוץ בעשר שנים האחרונות, אולי הקהל פה כרגע יותר טרי ממני, מתי קבוצות מליגה לאומית או ליגה א' הגיעו למשלבים של חצי גמר או גמר. אני חושב שזו הייתה הפועל רמת גן, כמדומני, לאחרונה שעשתה את זה. או נתניה, שהיא קבוצה, בוא נגיד, אפשר לקרוא לה קבוצת ליגת העל, גם שהיא בליגה שנייה. הוא מועדון גדול, ותמיד הוא מכובד, וגם הוא בליגה שנייה. הייתה גם את הפולה לא מזמן. אבל לא חצי גמר, לא חצי גמר. חצי גמר בטדי, כן, הגיע, הפולה. הפועל לא הייתה לחצי גמר. חצי גמר. כן, לפני שנה או שנתיים. תראה, הפועל חיפה קיבלה הגרלה מאוד קלה. זה ליגה א' לדעתי, קאסם, או ליגה ב'. גלור מזכיר לנו את הפועל אשקלון. יש קבוצות שעשו, אבל ההתאחדות עשתה את העניין הזה של המשחקי בית חוץ ברבע גמר כדי לטטא את זה, אבל עכשיו אין את זה. אבל יכול להיות שהיה כאילו גם על משחק שלא על תארת, בוא נגיד, ליגה לאומית, סליחה, ליגת העל נגד קבוצה מליגה נחותה יותר, וזה היה כאילו ליגה ב' ליגה א', או ליגה לאומית ליגה א', וכאלה. קודם כל טוב שההתאחדות עושה הגרלה עיוורת. לירן לוי כותב שאי אפשר לבוא יעירים ושחצנים מול אף יריבה. ברור. אני אומר לכם שהסיבה העיקרית שמכבי תל אביב הודחה אתמול, היא אך ורק יהירות ושחצנות. אבל הם הובילו כבר 2-0, אתה צודק. אבל הובילו כבר 2-0. זאת אומרת, הם היו צריכים להרוג אותם מבחינה מנטלית. אבל זו גם הסיבה שהם לא ניצחו את נתניה, וזו הסיבה שהם לא ניצחו את נס ציונה. אתה יודע, שאני ראיתי את השידור בטלוויזיה, מכבי תל אביב נגד נס ציונה,
בא, כאילו באו לסיאסטה אחרי צהריים, לאיזה אפטר פארטי כזה. הקהל כולו יושב, קהל של קונצרטים, של הפילרמונית, לא מעודדים לו כלום. נס ציונה מובילה, הכל מתקבל בנונשלנטיות, אין שריקות בוז, אין משהו לעורר. חבר'ה, גם אתמול שיחקנו נגד נס ציונה. אבל לא, היה, לא הייתה עבירה כזאת. לא הייתה עבירה של זלזול. אני ישבתי וראיתי. לא זלזול, אבל מבחינת הקהל ולא מבחינת... אבל נס ציונה עם בלי שבעה שחקני הרכב. זה לא משנה. לא משנה, אירן כהן כותב שצריך לבוא באמוק, לא להיות שעננים, לנסות להרוג את המשחק מוקדם ולשמור על קצב גבוה, בלי הפקרות הגנתית. נחמני, אבל יש... אתה יודע, אבל יש זמן עד הגביע, אני לא יודע מתי המשחק הזה. ב-14 הראשון. אוקיי, אז כרגע לפני זה, יש את המכבי חיפה ביום שלישי דרבי. אז הנה, תמר מרקוביץ' כותבת שגם בדרבי לא להגיע יעירים. נראה לך שתמר, אין סיכוי שאף שחקן של מכבי חיפה. אני לא חושב שאני אגיע יעיר לדרבי. אני הייתי רוצה, אני בטוח שמרקו והקבוצה לא יגיעו, אבל הבעיה שלי כל הזמן הייתה הצד של הקהל, ועזבו שלא ניצחנו אותם כמעט 4 שנים, מעל 1,000 ימים, גם אם אתם לוקחים את הסטטיסטיקה מאחרי האליפות האחרונה, אנחנו בשוויון 6. אוקיי. זאת אומרת, אנחנו לא מעליהם. אז כל אחד בא ושבא ואומר, אחרי שהניצחון של הפועל חיפה לבני לוד 5-1, נכניס ביום שלישי, נכניס אותם לפרופורציות, ונעשה להם ככה, ולא נעשה להם ככה. לא לעניין. קודם כל, הסטטיסטיקה זה יפה, לילה שאוהבים את זה, בסופו של דבר, אין לה משמעות. כל עונה היא בפני עצמה, ואין לינק לעונה שעברה או לעונה מלפני. הרי לפני הסטטיסטיקה הזאת שאתה מדבר עליה, במשך 30 שנה מכבי חיפה כמעט ניצחה את כל הדרבים. זה ביום אחד נעלם. למה? כי מכבי חיפה נחלשה בצורה משמעותית, והפועל חיפה התחזקה בצורה משמעותית. התחזקה רק לפני שנתיים. לא, אבל צריך לבוא להגיד את האמת. הפועל חיפה מגיעים לדרבים, עם אש בעיניים, וכל הכבוד להם על זה. עדיין, עם כל הכבוד לאש, פה זה לא, אתה יודע, אתה לא איזה תפסר פה במכבי אש. זה בסופו של דבר משחק כדורגל, וזה לא יעזור האש בעיניים וכל המטאפורות האלו. אבל בינתיים זה עוזר להם. זה עוזר להם, כי מכבי חיפה הייתה חלשה בשנים מאוד מאוד חלשות. אבל גם הפועל חיפה היו חלשים. אין בעיה, אבל עוד פעם, שאתה בא... חוץ מלפני שנתיים. תראה, שמכבי חיפה באה שהיא לא טובה, והיא חושבת שהיא טובה, והיא באה להתקיף את הפועל חיפה, והיא מחכה לה מאחור ויוצאת למעברים, זה מה שעשתה בכל הדרבים, היא מביכה אותה. אבל שמכבי חיפה קבוצה חזקה, היא לא דומה למה שהייתה בשנים האחרונות. אבל ראית את זה בסיבוב השני. קודם כל בסיבוב השני. סליחה, במחזור השני של הסיבוב הראשון. קודם כל מכבי חיפה בסיבוב. אמר אומרת שהקהל של מכבי חיפה, והיא חלק ממנו, משדר יהירות וזה לא ברור. תמיד. תראה. תמיד משדר יהירות וגם לי לא ברור. אתה רואה את זה גם על ה... אבל הקהל לא קובע את הצעד במגרש. אני אומר לך שהיום שינו לנו את ה... יש לנו קבוצת וואטסאפ של הדף. שינו לי את זה עוד פעם ל-It's Our City, מיד החזרתי את זה לתמונה רגילה. אין משמעות. המועדון הוציא קפוצ'ונים של Our City. זה גמר עליי לגמרי. אנחנו מדברים על הקהל, והמועדון הוציא קפוצ'ון It's Our City. למה לא? למה כן? תראה, קודם כל, אתה... תשמע, אני מאמין בקרמה. אני מאמין בקרמה. וזה לא... אביר המויאל צועק לי באוזן, עוד לא הוכיחו שהעיר הזו שלהם. נכון. צריך להוכיח. תאיר זה צריך נכון. לנצח דרבי, חבר'ה. זה, צריך לנצח נכון. דרבי. למרקו יש שתי מחסומים עוד לשבור. מכבי חיפה כדי להוכיח שההגמוניה העירונית שלה צריכה לנצח דרבי. זה משהו שלא קרה ארבע שנים. יש הרבה יותר משמעות מזה. מכבי חיפה בשביל לקחת את האליפות, צריכה לנצח דרבי. ומכבי תל אביב. אני לא בטוח, אבל קודם כל לנצח את הדרבי ואת קירת שמונה. אם תגיע למצב שאתה אולי תוביל את הטבלה עוד אפילו לפני מכבי תל אביב, אז לא יודע גם תוצאה תקו. ניסן, אתה לא אוהב סטטיסטיקה, אבל יש לך 4 שנים כמעט הפועל חיפה, יש לך את קריית שמונה שאנחנו במצב שלילי מולם, על אחת כמה וכמה זה קריית שמונה, אבל אין לזה משמעות, בני. שלא ניצחת 7 שנים. בני, תקשיב, כל קבוצה כמעט שתמדוד אותה בליגת העל, בשנים הכושלות של מכבי חיפה, ב7-8 שנים הרעות האלו, הסטטיסטיקה תהיה לא טובה. גם עם רעננה יש תוצאות לא טובות בשנים האחרונות. לא, לא. מה לא, לא? לא כמו מכבי תל אביב. לא משנה, אבל בני, אין לזה שהוא משמעות, זה מה שאני מסביר אבל לך. אבל יש להם אולי מנטלית, הם באים, הם רועדים. ליברפול במשך 30 שנה... למרות שזה לא אותם שחקנים. ליברפול במשך 30 שנה, יש לה סטטיסטיקה גרועה בליגה האנגלית, כמעט מול כל קבוצה שהיא צחק. פיני דמרי כותב שבני צודק לחלוטין. זה מפריע לה השנה לפרק את הליגה. במה הוא צודק? צודק. בסטטיסטיקה שהיא משפיעה... לא רק סטטיסטיקה, בזה שבאים יעירים. אין משמעות לסטטיסטיקה. מכבי תל אביב של ג'ורדי התחילה לפרק את הכדורגל הישראלי אחרי 10 שנים שהייתה פח השפע. גם גלעד רומר כותב, בני סולומון צודק. בסדר. הקהל משפיע, הוא בא עם לחץ, הוא מפעיל לחץ אדיר. המשקולות... מי שלא רוצה לחץ, שילך לשחק כדורגל עם לבנטל שם, אתה יודע, נו, איפה שהוא מאמן...
בית הלוחם, שחסד, שם אין לחץ, שם באים ליהנות, באים בסבבה, עבירה של מתנס, אין בעיה, לחץ, מכבי חיפה, 30,000 צופים, יש לחץ, אין מה לעשות. אצל לבן תלן עבירה של מתנס, כאחד לא, שיתאמן אצלו. לא, אין בעיה אחי, אבל אתה יודע, פחות תחרותי בוא נקרא לזה ככה, וזה החבר'ה הכי טובים שיש בעולם, זה לא כן? קשור. זה לא קשור, לא, כן? אני רק אומר שאצל לבן תלן עבירה של מתנס, תמיד... אני אדבר על זה, יש לי צמרמות, לבית זה לוחמים של צהל, והכל בסדר, אבל אני אומר... הוא לא מוותר. כדורגל, זה מקצוע תחרותי, זה 30,000 צופים שבאים לסמי אופר, הקהל לא צריך לעבוד פקטור מבחינת השחקנים, הקהל זכותו להיות יאיר, אפילו מחובתו להיות יאיר. על מה אבל? על מה? על זה שאתה מועדון. על העבר. ניסן, אני יכול להגיד לך משהו? על זה שהיום אתה נלחם על אליפות ואתה מקום שני, ואין קבוצה הרבה פחות טובה ממך, ואתה בא עם 30,000 צופים, ואתה חייב לבוא לשדר את זה. מה אתה בא לשדר, מסכנות? אני יכול להגיד לך משהו? אני יכול להגיד לך קבוצה, קהל. שנייה, אני אגיד משהו. מה קהל יכול לשדר? בוא תסביר לי, הוא בא לעודד. אני אגיד לך משהו, ותגיד לי אתה, אם אתה חושב שאני צודק, גם הצופים שלנו מוזמנים לחשוב, לכתוב, אם הם חושבים שאני צודק בנושא הזה, אתה אומר, טוב לבוא, זאת אומרת, אין מה לעשות, באים מהירים. לא השחקנים. לא, אתה מדבר על קהל. אני לא יודע מה זה. אתה מדבר על קהל. אני רוצה לשמוע מבני, מה זה אומר לבוא יאיר? אם זה לבוא עם חולצה שאומרת שהעיר שלנו, זה לא נקרא לבוא יאיר. זה נקרא לבוא בטוח בעצמך, זה נקרא לבוא... מה אתה רוצה, לבוא מסכן? מה לבוא? לא לבוא מסכן, לא להגיד כלום. אמרת שלבוא כקהל, אני מעדיף לדבר שבטוח בעצמו. ניסן, בוא נדבר במגרש. עזוב אותך מהחרטות האלה. אני אגיד לך שאחת הסיבות שאוהדי מכבי חיפה יש להם כזו יריבות עם אוהדי מכבי תל אביב, היא הסיבה הזו. שמה? שאוהדי מכבי תל אביב בדרך כלל באים לפני משחקים ובמהלכם ואחריהם וכל הדברים האלה בגישה של אנחנו ואין עוד לנו. אבל זה נכון לגבי השנים האחרונות. לא, זה נכון לתמיד. אני זוכר אותם יוצאים אחרי 5-0 בקירת אליעזר, תאמין לי, אף אחד לא אמר אנחנו ולנו, ואת השנים ששלטנו בכדורגל הישראלי ללא עוררין. ב-5-0 זה לא מדויק, ניסן, כי שעונה אחר כך הם לקחו מאיתנו אליפות, לא עונה אחרי זה גם. אבל בשנים האלו הם לא באו לך. של ערן זהבי אתה צודק. בשנים האלו. של ערן זהבי כן. כן, היו שנים שיש תחרות בינינו, כמו גם העונה. אני בטוח שאם הם יפסידו פה בסמי אופר, אז ההתייחסות בפלייאוף תהיה שונה. ברור שבשנים האחרונות, שמכבי תל אביב בכלל, אני בושה להגיד את הסטטיסטיקה מולם בשנים האחרונות, זה נראה לי משהו עזוי, כתוצאות של טניס. אז עוד פעם, חברים, הקהל הוא לא קובע בסופו של דבר את התוצאה. גם בדרבי הקודם היה שליטה ללא עוררין, למרות שזה המשחק ביתי של הפועל, שליטה ללא עוררין, ברוב הדרבים זה שליטה ללא עוררין של הקהל של מכבי, זה לא קובע כלום. סופו של דבר עולים השחקנים על הקר הדשא, הם אלו שקובעים. בדרבי הקודם זה גם לא הייתה מכבי חיפה כמו עכשיו, מכבי חיפה פחות מחוברת, עם פחות ביטחון, וזה גם לא הייתה הפועל חיפה כמו עכשיו. צריך לזכור טוב. שלפני בני לוד, הפועל חיפה הפסידה לכפר סבא. אל תעשו מן המנצ'סטר יונייטד מהפועל חיפה, כן? זה לא, זה רק אותו צבע, שלא נתבלבל. יש עוד 48 שעות עד הדרבי, יהיה גם זמן, ואנחנו נדבר על זה, יש לנו עוד מהדורת יום שלישי. נכון. כאן של הפלייאוף, יהיה אש, תאמינו לי. אתם בחרתם על הרוטציה גם בדרבי, האם תהיה רוטציה גם בדרבי? אז זה הנושא שעליו אנחנו נדבר, חסות קצרצרה, ואנחנו מיד עם הנושא הזה. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל. כמה שניות וחוזרים. בחסות מחפשים לקנות רכב? רוצים לשדרג את הרכב הקיים? עכשיו זה סיפור קליל. רכב קליל, רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים במחירים מטורפים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. ועכשיו, הפלייאוף. אין כמו רכב כליל. טוב, אנחנו כבר נציג את האייטם הבא שעליו אנחנו נדבר. האפשרות השנייה, יובל אשכנזי, רוצח שקט. אני חושב שהכותרת אומרת הכל. חבר שלי ממיאמי בני אומר, תארגן לו קפוצ'ון כזה, הוא רוצה קפוצ'ון. אחרי הדרבי. מנו, אני אשלח לך. אחרי הדרבי. נכון, אחרי הדרבי בכיף. יובל אשכנזי רוצח שקט, כמובן שהכל במונחים ספורטיביים. האפשרות השנייה, הפועל מדלגת לדרבי, כמובן על אחרי 5-1, ועוד יום מנוחה, ועוד ועוד ועוד. יש מה לדבר גם בנושא הזה, קדימה, זה הזמן שלכם להצביע, להשפיע על מה אתם רוצים שאנחנו נדבר באייטם הבא. אז האייטם שנבחר ניסן ובני, האם תהיה רוטציה גם בדרבי? לא. זאת אומרת שאופרי ערד ומבוקה חוזרים להרכב ו... קודם כל אני רוצה להגיד דבר כזה, בכדורגל מקצועני, לפי דעתי,
לא צריך לעשות רוטציה בחוליה אחורית. זה אומר שוער... לא צריך לעשות רוטציה. אני אסביר לך. שוער ובלמים, זה פרה קדושה. לא נוגעים בהם. בשוער לא עושים רוטציה. עזוב, זה לא היה כשחיים לא היה בשער. שלא ייתנו לי, שלא ייתנו לי דוגמאות לריאל מדריד עם קורטואה ורבא שהיה עוזר. כשחיים הוא היה בשער זה לא מה שאמרת. לא, אני מדבר על מכבי תל אביב. אני מדבר על מכבי חיפה. חיים אני לא רציתי אותו בלי שום קשר לרוטציה. מבחינתי גיל אופק היה יותר טוב ממנו. אנחנו מדברים על מכבי חיפה, השוער לא רלוונטי. אוקיי, אני חושב שאופרי ירד, הוא קודם כל צריך להיות הבלם המוביל. זאת אומרת, מבחינתי הוא אפילו מעל סיינסברי, ואני אסביר גם למה. חפשי וסיינסברי, פחות או יותר אותם שחקנים. חפשי היה לו משחק טוב אתמול. חפשי היה משחק מצוין, הוא גם בלם טוב, אבל אופרי ארד הוא בעל משחק הטכני הכי גבוה מבחינת חוליית הבלמים. הוא יודע לצאת עם הכדור קדימה, להוביל אותו. הוא גם נותן לפעמים בישולים לשערים. אז מה יגיד חפשי אם עכשיו יורד לספסל? אבל זה ברור, אבל זה ברור שהוא יחזור לספסל. מה, למה ברור? תראה, אני... ולחבשי זה ממש לא ברור. אוקיי, תראה, אוקיי, גם לשחר... אבל היה לנו את זה אחרי שהוא חזר מפציעה סיינסברי, וישר הוא חזר להרכב נגד... נחמני, בלמים. נגד נסיונה. יש למאמן את הפייבוריטים שהוא הולך איתם, ולא עושים רוטציה, לא במגנים ולא זה. איביץ זה דוגמה רעה, ועובדה שאתמול, בגלל שהוא נגע באמדור ובטיבי, ובגלאזר, אומנם זה בגלל צהובים, ושרה, ואני חושב שהוא שיחק גם עם קנדיל ולא עם ג'רלדש. קנדיל הוא שיחק, כן. והוא פתח גם עם חוזז, לדעתי, על הכנף השמאלי. גם עם חוזז הוא פתח. זה הזוי. הוא תשעה שחקנים החליף. ככה לא משחקים כדורגל. אבל ניסן, עזוב אותך, אנחנו לא מדברים על החליף תשעה, מדברים על החליף אחד, שניים. במכבי חיפה. אני חושב... ניסן, ארתור כותב לך את הדוגמאות שאתה אוהב לתת, שגם ליברפול וריאל מדריד עושים רוטציה. כן, אבל בליברפול השחקן המחליף לפעמים הוא יותר טוב מהשחקן הפותח. של מכבי חיפה יהיה סגל של 20 שחקנים ברמה זהה. מה ירה בפוקס אתמול? פוקס מצוין, אבל לא פעם. תראה, בסופו של דבר מרקו, במשחק הזה צריך ללכת עם ה-11. אם הוא חוטף צהוב, הוא לא ישחק נגד מכבי תל אביב. אז מה? אז למה לא לשים לפתוח עם נטע למשל בספסל ולשים את פוקס? ואיך אתה יודע שאם תעלה אותו דקה 60 הוא לא יקבל צהוב? לא יודע. מי אמר שתעלה אותו דקה 60? ואם תוביל 3-0, 2-0. ואם תפסיד 2-0. ואם נטע לביא יישב משחק אחד על הספסל והוא נהדר בחודש חודש של מאחרונים. מי נתן משמעות יותר גבוה למשחק מול מכבי תל אביב מאשר מול קירת שמונה? זה לא אותם 3 נקודות בסוף? אם לא, אם תפסיד להפועל חיפה, אין ערך למשחק מול מכבי תל אביב. אני שואל את הצופים שלנו, אין ערך למשחק מול מכבי תל אביב. אם הייתם עושים רוטציה ואת מי הייתם... איזה חילופים הייתם עושים ברוטציה? חבר'ה, אחרי הבדיחה של איביץ' שפה כולם... ירדן שואה זה רוטציה? שהיללו אותו, לא, ירדן שואה לא. שהיללו אותו, ירדן שואה זה שינוי של מערך. שפרשנים ועיתונאים היללו אותו, אתמול הוא יצא כמו מוקיון לצן חצר, איך שהוא נראה ומה שהוא עשה מכבי תל אביב. הוא עדיין מאמן. מה? שמור על כבודו. אוקיי. אני לדעתי, אני חושב שזה הברכה הכי טובה. אני מבקש לך לחזור בך מהאמירה הזאת. אוקיי, אני אחזור במהאמירה הזאת, אבל אני אומר לך שלדעתי, הוא הברכה של מכבי חיפה. הקלון על השחקנים. כל מאמן אחר, הקלון הוא לא על השחקנים. על השחקנים, לא על המאמן. אני חושב ככה, השחקנים ביזו את המועדון. ברגע שאתה לוקח שחקן כמו יונתן כהן, שהוא המוביל היום במכבי תל אביב, אתה מחבא אותו. אנחנו בכלל גח חנוכה, הוא קיבל אותו, לא ידליק תנר. הוא קיבל אותו גם נגד מכבי חיפה, נו, וניצח. בסדר, אבל לא כל יום פורים, אתה יודע, אבל במשחקים המשמעותיים, כמו מול נתניה ומול נס ציונה, הוא היה חסר לו, והוא היה בכושר טוב. ושאתה לוקח שחקן כמו אלירן עטר, ואתה חודשיים שלושה שם אותו ביציאה ולא משחק איתו, ואתה מאבד אותו. והצילי שפעם נכנס ופעם לא. חבר'ה, זה לא עובד ככה. ודור מיכה, שחקן העונה שעברה, הוא מתעלם ממנו לחלוטין. יש גבול עד כמה זה יכול לעבוד בקבוצת כדורגל. אז דור חביבי כותב לך שמרקו בלבול לא נתן העונה דקת מנוחה לא לנטע לביא ולא ליובל אשכנזי. נכון, כי הם בשבילו העוגן של הקבוצה הפייבורית, השש והשמונה, מבחינתו זה הזרם החשמלי של הקבוצה, הם הוליכי הזרם, הוא הולך איתם. אני חושב שאתמול ראינו שפוקס נותן לו חומר למחשבה, יכול להיות שאם הוא היה נותן לנטע לנוח נגד רעננה, והיה נותן לפוקס, אז הוא היה מרוויח אותו יותר טרי למשחקים עכשיו בדרבי ובזה, אבל זה כבר נעשה. מה רע במקסים פלקושצ'נקו? גם אתמול עלה כמחליף, לא רע בכלל. ביטל המשקוף, מניע כדור. אבל זה עוד פעם, זה לא אותה אינטנסיביות כמו אשכנזי. אני אומר לך, אבל הוא שיחק רק, הוא פחות מ-300 דקות שיחק מתחילת העונה. זה לא... אין מה לדבר בכלל. תן לו פעם אחת שחק בהרכב. אין לו משחק אחד בהרכב. תראה, בנדי, זה אג'נדה של מאמן. אם הולכים פילוסופיה או לא. זה לא אג'נדה של מועדון. יש מאמן שמאמין ב-12-13 שחקנים. אז הוא לא מאמין בסגל. אז מה מרגישים השחקנים שיושבים על הספסל? וגם אם הם יקבלו הזדמנות, איך הם ישחקו אם הוא לא מאמין בהם? אתה ראית את טוטין, עכשיו אחרי שרז מאיר נפצע, אנחנו צריכים אותו. צריך מגן, אין מגן. נכון. אז אפשר יהיה להחליף. ראית גם שהוא לא, ראית ניצוצות, שמה, זה שחקן שהיה ברשימת המאה השנה של השחקנים הצעירים.
למה לא, למה לא לשתף אותו? אז למה רוטין, ולמה פוקס, ולמה לא מקסים, אבל יש לך 11 שחקנים שהביאו אותך לאיזה מקום. יכול להיות שאם היית עושה את הרוטציה הזאת, לא היית מגיע לך. אתה לא ראית את חזיזה תופס את השריר הירך כל הזמן, כבר 12 אבל עדיין הוא הפקיע צמד שערים וניצח את המשחק. אבל אתה רוצה לשבור אותו? חלילה, לשבור אותו? אני לא חושב שישבור אותו. ואז תאבד אותו לחודשיים, שלושה? אתה יודע, זה עניין... חלילה וחס. חבר'ה, אנחנו כמובן לא מאחלים לאף אחד להיפצע. זה עניין של מה בא קודם, מה הביצה או התרנגולת. אי אפשר להתווכח על זה. יש צוות פיזיולוגי, לא ביצה ולא תרנגולת. הצוות הפיזיולוגי אומר שהשחקנים הם בסדר גמור. כל השחקנים שמשחקים נבדקים מלפני שהם עולים, אף אחד לא עולה שהוא פצוע. תאמין לי, זה עניין של אג'נדה של מאמן. מרקו הולך עם האג'נדה הזאת, הוא מאמין ב-12-13 שחקנים איתם הוא רץ. יכול להיות שיבוא מאמן אחר. אודי אמר כותב לך, לא תעשה רוטציה מושכלת וחכמה. תקבל פציעות ותפסיד שחקנים שאתה צריך אותם לדרך ארוכה. השחקנים רואים שהם משחקים טוב, משחקים פחות טוב, הם בהרכב. ניקיטה רוקביצה, 4 משחקים חושך. לא, לא חושב 4. לא מספר לי ספורה. כותב אור כהן בהמשך למה שאתה אומר. אבל מה אתה רוצה, שהוא לא היה ברוטציה? לא קשור. כותב אור כהן בהמשך למה שבני אומר, דברו על הפיל בחדר, וזה ניקיטה רוקביצה שהולך לאיבוד כבר 4 משחקים בדרבי, שלושה בלמים. אתה יודע מה היה משתף את סתיו נחמני נגד רעננה? גרוע יותר אולי חליות. הרבה מדברים שירדן צריך לשחק כמה שיותר מהר. אבל ירדן צריך לידו עוד חלוץ, זה הבעיה. או שהוא משחק 10, או שהוא משחק ליד ניקיטה. הבעיה שלנו זה הוואט שנפצע אותה, אהבת קלפים. אני לא מתחבר לכל העניינים האלו של הרוטציות, תסלחו לי. יש דעות. בסדר, לא, זכותכם לחשוב שאתם רוצים. לא מתחבר לזה. אתה לא מתחבר כי יש תוצאה. נכון, לעכשיו מבחן התוצאה, מרקו עבר. אז ברור. אין בעיה. בסדר. ואם הוא היה עושה רוטציה והיית 8 נקודות הפרש? היום אתה בעסק שלך, אתה עושה תכנון עתידי? אז אני בעתיד רואה שזה יכול לדפוק אותנו במשחקים הקרובים. אגב, רוטציה זה משהו חדש בכדורגל הישראלי, זה משהו של פחות מעשור. מי שהביא אותו לפה זה ג'ורדי קרויף, הביא את המושג הזה בכלל רוטציה, לפני זה לא ידעו מה זה. מכבי חיפה שיחקה בליגת אלופות בלי רוטציה. והפסידה בגלל זה אליפות. לא בהכרח בטוח בגלל זה, הפסדנו ביחס שערים יותר בגלל בית הדין של ההתאחדות לכדורגל, אני מייחס את זה שהעתיק את המשחק הביתי של הפועל פתח תקווה לאצטדיון רמת גן. או בגלל השער של חרזי מוואט שם, כן, בין הרגליים. לא יודע אם בגלל זה, אבל בכל זאת שיחקו, ודיברתי גם עם יניב על זה השבוע, אבל וואלה, שיחקנו ביום רביעי נגד יונייטד, יום שבת נגד ביתר, עוד פעם יום ש... עמדו בזה והכל בסדר. זה משהו של יותר של השנים האחרונות, זה יותר מתאים לקבוצות שמשחקות כמו ליברפול בגביע, אתה יודע, לקבוצות לא ליגת אלופות, מה המפעל שנמצאים בו עכשיו? ניסן, שיחקנו 7 משחקים החודש הזה, 7, זה כל 4.13 ימים משחק. בסדר גמור. אז אותם שחקנים לא יכולים כל הזמן. אני חושב הרבה מאוד אוהדים בקשים איתנו לדבר על פוקס, ואומרים, חבר'ה, הנה הוא קיבל, הוא נתן משחק מצוין אתמול, לדעת רוב התגובות שאנחנו מקבלים פה. אגב, אני מסכים שהיה לו משחק טוב. לגבי פוקס, אני חייב להגיד את זה עוד פעם, כי אני בדקתי את זה גם עוד פעם היום. הסיבה שהוא לא שיחק עד היום, היא לא לגמרי מקצועית. לא, אנחנו יודעים שיש לו בעיה אישית מסוימת. הוא ניהל שיחה עם מי שצריך במועדון, ואמר, פעם זה לא יודע, לא רוצה אפילו להיכנס. לא, אנחנו יודעים, יש לו סיבה אישית. אוקיי, והוא ביקש שהראש שלו לא בכדורגל. לעזור אפילו מיידית אם אפשר, ואמרו לו שזה בלתי אפשרי, והוא דחה את זה לינואר, ועכשיו זה יעמוד על הדין, על הפרק, אם הוא יעבור או לא. אני לא חושב שזה קשור. אבל עוד פעם. הוא יעזוב, כי יש דברים יותר חשובים בכדורגל. אוקיי, אז אם הוא יעזוב, אז תבינו שזו הסיבה, זה לא עניין לגמרי מקצועי, מה שקרה שם. אבל כל עוד הוא פה לא תשתמש בו? אני חושב שכן. למה לא? תגיד לי, הבעיה הזאת הייתה מתחילת הדרך שהוא היה כאן? אני לא חושב. לא. אוקיי. לא. בכל זאת הוא לא השתמש בו. דברים שקורים תוך כדי. אבל אל תשכחו שפוקס הגיע בלי לעשות טרום עונה עם הקבוצה. הוא הצטרף. הוא לא עשה עם הקבוצה הספרדית שלו, עם הלווס? לא משנה, עם מכבי חיפה הוא לא עשה, וגם עם הלווס אני לא בטוח שהוא עשה, אבל מכבי חיפה הוא לא עשה. אני עדיין חושב שאפשר היה להפיק ממנו יותר בתקופה שהוא כן היה פה. נכון, כי אנחנו פה כל הזמן בכינו שאין מחליף לנטע, ובעצם יש. אבל והנה, לא בעצם, יש. נבחרות צרפת הצעירות. זה לא רק שהוא נותן רוטציה לנטע, יכול לתת גם ליובל אשכנזי. וגם בתקופה שרז מאיר היה בריא, הוא יכול היה להיות מתופקד כמגן ימני. אתמול ראינו אותו עושה את שני התפקידים הללו מצוין. אתמול? כן. לא, לא שחק מגן ימני. אותי נכנס למגן ימני. לא, סליחה, התכוונתי לזה שבנבחרת צרפת הוא כן תופקד כמגן ימני. אוטין לא שיחק שמאלי, מנחם שיחק שמאלי. אוטין נכנס על התפקיד של נטל, מה יש לכם? מנחם נשיחק משיחק שחק בצד שמאל. אוטין לא שיחק בשמאל, הוא תשחק ימין ברגל הפוכה. בנבחרת צרפת הצעירה, גם שם פוקס שיחק כמגן ימני, וגם בנבחרת קמרון שיחק כמגן ימני. מנחם נשאר 20 דקות על המגרש. מנחם היה שמאלי. פוקס יכול לשחק גם כמגן ימני. אני פחות מתחבר אליו כמגן ימני, כי הוא פחות טוב עם הכדור, הוא יותר טוב בתנועה בנגיעה. פוקס חתיכת שחקן, החזיק את האמצע הראשון לכל כדור, פספוס ענק, מורגלו כותב, היה נהדר. יש בעיות אחרות, לא קשורות למקצועים. כן.
יש בעיות, חבר'ה, כמו שהיו בעיות אישיות עם שוע, יש בעיות אישיות עם פוקס, כמובן כל אחד מסיבות אחרות, לא בהכרח תמיד הכל מקצועי, לא בהכרח תמיד הכל, ולגבי רוטציה בהתקפה, מה לעשות ששוע היה עם בעיות אישיות כאלו ואחרות, ואוואד פצוע. אתה משאיר אותו או משאיל אותו? יכול להיות שהמשחק של אתמול דפק אותו במרכאות. אני חושב, זה תלוי מה יהיה על המדף בחלון העברות של ינואר. אם מכבי חיפה תצליח, נחמן, אני אוהב את המילה הזאת, ללהק שתי זרים ברמה גבוהה. כמגינים? שתי מגינים? לא, לא מגינים, בכלל. להביא אולי מגן אחד. אבל אין לך מחליפים. מגן אחד, אפשר גם להביא. אם זה מגן מחליף, אפשר להביא גם את גורפינקל. מחדרה, להחזיר אותו חזרה לסגל. כמגן מחליף, לסן מנחם, הוא יכול לעשות את העבודה מצוין. והשאלה, באיזה עמדות מכבי חיפה תצליח להביא שחקנים? אגב, כולם כותבים שצדקתי, אחרי החילוף של נטע, אוטין עבר שחק מגן ימני. אוטין או פוקס? אתה מדבר על אוטין או על פוקס? אוטין עבר. פוקס, פוקס, סליחה. אז איפה שיחק אוטין? אוטין שחק בשמאל. ואיפה שחק מנחם? אחד היה כנף, אחד היה מגן. פוקס עבר שחק מגן, אני זוכר נכון. הוציאו את חזיזה. סתם הוצאת אותי. איך, מי הוציא את חזיזה? לא מה יש לכם, תגידו לי? הוציאו את נטע לביא. הוציאו את נטע, נו. שתיהם שיחקו על הקו, נו, לידינו, במחצית השנייה של הערכה. פוקס שיחק מגן ימני. פוקס וגם מנחם. אני אבדוק את זה. טוב, אנחנו ממשיכים לנושא הבא, נושא שאתם בחרתם, יובל אשכנזי, הרוצח השקט. אנחנו נדבר עליו, וכמובן על כל ענייני פרויקט שחקן העשור של רדיו חיפה, מיד אחרי חסות קצרה. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. בחסות. מחפשים לקנות רכב? רוצים לשדרג את הרכב הקיים? עכשיו זה סיפור כליל. רכב כליל, רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים, במחירים מטורפים. רכב כליל, ברקת שבע חיפה. ועכשיו, הפלייאוף. טוב, אנחנו לנושא הבא. יובל אשכנזי, אני שם אותו ביחד עם דולב חזיזה, הוא יכול להיות גרוע כל המשחק, אתה אומר בלב, יאללה, שיוציא אותו, שיוציא אותו, פתאום הוא דופק לך את הגול הזה, אתה ספיצ'לס. זה לא רק הגול הזה. אבל כל המהות שהוא ודולב מביאים, אני בכוונה מדבר על שתיהם, שזה שחקנים שמכבי חיפה בדרך כלל לא היו מלהקים, כמו שאתם אוהבים להגיד, הכניסו פה כאילו DNA של מכבי חיפה שלא היה לה, כאילו הווינריות הזאת. ה-DNA של מכבי חיפה בא מחוץ למכבי חיפה, אתה אומר. נכון, מבני יהודה הוא בא. עכשיו אני... בסדר, לפעמים צריך לאסוף... מליגה א', מכפר שלם. קודם כל טוב שמרקו... אני אומר לך שאני אמרתי לעצמי בלב, שיוציא אותו כבר הוא גמור, פתאום הוא דופק לך את הגול הזה משום מקום, וכולם סותמים את הפה. אני חושב שמבחינתו של מרקו בלבול, יובל אשכנזי, זה שחקן שהוא לא יוותר עליו לעולם בהרכב, כי זה שחקן של מאמן. זה שחקן של קבוצה, זה שחקן עם הרבה הרבה לב ונשמה, זה שחקנים שהם, זה מבורך, זה כמו גל אלברמן שהיה בימים הגדולים שלו במכבי תל אביב. המאמן לא היה מוותר עליו בשום מצב, כי הוא יודע מה האיכויות שלו, שהוא נמצא על המגרש. אותו דבר זה גם היום נטע, יש שחקנים מסוימים שאתה לא יכול לוותר עליהם, גם שהם בימים פחות טובים, הם עובדים בשביל הקבוצה, זה שחקנים שעובדים בשביל הקבוצה, לא בשביל עצמם. ליאון סירוטה כותב 30% משחק טוב, כל השאר רע, ואני אגיד משהו, ואני חושב שתסכימו איתי. קוראים לו יובל אשכנזי. השם שלו עדיין לא מצלצל לאוהדי מכבי חיפה או לחלקם כאיזה שם של כוכב. אבל הבן אדם הזה עובד כל כך קשה ועושה כל כך הרבה דברים שלא כתובים בדף ולא רואים אותם בטלוויזיה. ואני אומר לכם מידיעה שצ'רון שרי הרבה פעמים מרגיש חופשי לעשות את הפעולות שלו, כי הוא יודע שיש מאחוריו שחקן אחראי שידע לחסות, למרות שצ'רון מספיק אחראי לפעמים. צ'רון שרי אתמול משחק מזוויע. מזוויע. אוקיי, אתה יודע משהו? יכול לקרות, לא קרה שום נכון, דבר. בסדר. קורה. דרך אגב, הוא נכנס, הוא... שמתם לב שהוא הוציא את שרי, נכנס אשכנזי לתפקיד שלו. יפה. לתפקיד למעלה. שלו בבני יהודה. מה שאני בא להגיד, זה שיובל אשכנזי הוא הרבה מעבר לעוד שחקן, מרקו נכון. בלבול מטורף עליו, וכשכתבו לנו פה קודם על ניקו אולסק, ניקו אולסק כבר היה סגור במכבי חיפה, כבר נכון. העסקה הייתה סגורה. מרקו עמד על הרגליים האחוריות, אמר ליאנקה לשחר, לא רוצה את אולסק, שאלו אותו את מי אתה כן רוצה, הוא אמר את יובל אשכנזי. ואז אני לא אשכח, היה תירוף במכבי חיפה, אמרו לו, אבל כבר סגרנו את עסקת חזיזה, איך נביא עכשיו את יובל אשכנזי? איך נכניס את זה בעסקה? איך ניקח מהם שניים פתאום? לא מעניין אותי, אני רוצה את יובל אשכנזי, פתחו עוד פעם מסע ומתן, עוד פעם כסף, עוד פעם דיונים, זהו גם הסיבה ששניהם הגיעו למחנה קצת באיחור, כי לקח עוד קצת זמן. אבל הנה, ההתעקשות של מרקו על יובל אשכנזי משתלמת. שאני דיברנו פה על, על כמה מכבי חיפה הייתה לא טובה מבחינת המנטלית, כמה היא הייתה נשברת.
ואתה רואה פתאום העונה, כל כך הרבה משחקים, מהפכים, ניצחונות בדקה 90, זה לא סתם, זה כי יש לך שחקנים כאלו, שאולי לפעמים לקהל זה מרגיז, אתה יודע שהוא פחות טכני, פחות נעים לעין אולי משחקנים אחרים שמשחקים בעמדות האלו בקבוצות אחרות, למשל אלי מוחמד בביתר ירושלים, או גולסה במכבי תל אביב, שהוא יותר טכני מאשכנזי. אבל האיכויות שלו מתבטאות בלב, בנשמה, במה שהוא נותן על המגרש, תמיד אתה יודע שהוא נותן 200%, הוא לא יבוא לעבודה וייתן 90% באף משחק. וזה מבחינתי, שחקן שהוא מבורך חייב להיות על המגרש בכל משחק, כל עוד הוא יכול לעמוד בזה, ומבחינת כושר גופני, אני חושב שהוא מהטובים ביותר, לא שיש בקבוצה, אלא בארץ. כמעט 12 קילומטר בכל משחק. בדיוק, אז זה שחקן שאסור לוותר עליו. אז אני רואה פה המון תגובות. ניר ברוך חושב שהוא מאבד הרבה כדורים, לעומת זאת חושבים אחרים, שאשכנזי, הנה תראה, למשל, שוב, הוא מאבד הרבה כדורים כי הוא עושה התקפה, כי הוא בפעולות ההתקפיות שלו, לא בפעולות הגנתיות. אתמול למשל פוקס דווקא איבד כמה כדורים כקשר אחורי, שכמעט עלו לנו במתפרצות, מצד שני הוא גם ענה שער בוודאות. זה שאתה יודע, מה שנקרא כושר משחק, ששחקן יושב על הספסל, גם אם הוא מתאמן, כושר המשחק שלו הוא לא טוב. אלו דברים שאתה, רק שאתה משחק אתה יכול... בוא נגיד להביא את זה לידי ביטוי, וככל שהוא ישחק יותר פוקס, אתה תראה שזה יקרה לו הרבה פחות, הוא יאבד פחות כדורים, נכון, הוא יהיה יותר נכון. טוב. זה רק עניין של כמה שיותר דקות לקבל. גם תרגול מול החברים שלו שלא היה לו. כן, זה אולי באימונים מתרגלים, אבל אין תחליף לדקות משחק. את הכושר מקבלים רק כשאתה משחק. אני רוצה להתעכב איתך על יובל אשכנזי, יש לך קצת דקות עם מרקו וגם עם הצוות המקצועי, תנסה להכניס אותנו גם לראש שלהם, הרי הוא לא היה חלק מהרוטציה של מרקו באף משחק העונה, הוא לא פספס דקה אחת בליגה. א', זה גם אומר הרבה, הוא לא, למרות התפקיד שלו... פעם אחת רק בדרבי, מה לא תחליפו אותו. אתה יודע מה זה משרת רק אימון? רק בדרבי. אתה יודע, יש משרות אימון, זה בדרך כלל אצל ראשי ממשלה, אצל שרים. יובל אשכנזי, לפי דעתי, זה משרת אימון של מרקו בלבול. זאת אומרת, זה שחקן שהוא מאמין בו, הוא בוטח בו, הוא רוצה לתת לו את המפתחות. יש שחקנים אחרים שהוא אומר, הם ביום טוב, לא ביום טוב, אולי בהגנה הזאת היא צפופה, מתאים לי זה, לא מתאים לי זה, זה שחקן. יוני אייזנברג כותב, לא מחליף את אשכנזי, באף שחקן בחר בליגה בעמדה שלו. אתה יודע, הוא מזכיר לי אשכנזי, רק שהוא יותר טכני ממנו, ויותר בא לידי ביטוי מבחינת שערים. זה את אבו קראט שהיה בשנות ה-80 במכבי חיפה. זה גם שחקן שהיה לצד כוכבי כדורגל ענקים, ברוך ממן, שחקן של מאמן. ברוך ממן ורוזנטל וארמלי, ואיפה היה לו מקום ליד כל הכוכבים האלו? איפה? כי זה היה הלב והנשמה, הקהל היה אוהב אותו לא פחות מכל הכוכבים האחרים. כי ידעו, זה מכבי חיפה אמיתית, זה שחקן שנותן את ה-200%. אז נכון, יובל אשכנזי לא גדל בנוער של מכבי חיפה, וחבל שלו. אבל היום הוא נראה לי כמו אחד שמגיל 8 במכבי חיפה. הוא מעריך, לא... הוא מעריך כל דקה שלו במכבי חיפה, נכון. הוא אומר את זה, הוא לא מסתיר את זה, הוא לא שוכח מאיפה הוא בא, הוא לא שוכח איפה הוא היה לפני 2-3, ופתאום להיכנס מבחינתו לכפר גלים. אתם יודעים מי הגיע ראשון היום אגב הבוקר? הוא. הגיע ראשון. לאמבטיות קרח, לעשות טיפול. אתה יודע, מקצוען. הוא הביא את המעשה קצת לפני הזמן כדי לעשות טיפול כמו שצריך. הוא יודע שהוא פותח בדרבי. הוא יודע שהוא צריך להיות פרש. הוא יודע שהוא אחרי 120 דקות. חבר'ה, מקצוען קודם כל. נכון. ודוגמה לשחקנים אחרים. ואתה יודע משהו? פעם היו מגיעים פה שחקנים למכבי חיפה, שהיו מקבלים את החולצה, ואומרים, זהו, אני שחקן מכבי חיפה, עכשיו שכולם יעבדו בשבילי. והנה בא אחד כזה, שבא גם הוא מלמטה, מקבל את החולצה ואומר, עד שקיבלתי את החולצה הזאת, ירקתי דם. עכשיו אני ארק עוד יותר כדי לא לאבד אותה. היו גם כאלו שמגיעים ואומרים, מה זה החולצה של מכבי חיפה? הם מזלזלים במועדון. אומרים, אנחנו עשינו טעות שבאנו לפה, אנחנו מכירים את הסיפורים האלו. עוד פעם, זה שחקן מבורך למועדון. אני מאוד מאוד שמח, אני חושב שמרקו, בבחירה של השחקנים שהוא עשה בקיץ, זה אשכנזי, חזיזה, בוריס ניב כותב גבר. שרי. אתה יודע משהו? נכון, זה מה שמרקו בסדר, חושב עליו. נכון, שרי, נכון. חזיזה, אשכנזי, זה, ג'וש כהן, זה בעצם השחקנים. מספיקה לשמוע את חזיזה בפודיום של אורן יוסיפוביץ' מדבר על המעבר הזה של מכבי חיפה כדי להבין מה זה עשה לשניהם. חבר'ה, זה לא סתם שאתמול אשכנזי וחזיזה הם אלו שאילו. אשכנזי ברכה למועדון. נכון. רק שימשיך כך. השחקנים שזכו בשנתיים האחרונות בגביה. זה אשכנזי וחזיזה שהם באים מחזיקי תואר הגביע למכבי חיפה. הם אלה שהשאירו את מכבי חיפה בחיים, שחקנים של אופי. גם בבני יהודה הם עשו את זה וניצחו את מכבי תל אביב בגמר, וגם הם באו אתמול, והם בעצם זה אלה שהשאירו את מכבי חיפה בחיים בגביע. בהחלט. טוב, סיכמנו את נושא יובל אשכנזי, זה הזמן שלנו לדבר על שחקן, פרויקט שחקן העשור של רדיו חיפה. זה הזמן של כל עמודי הפייסבוק, גם שלך בני, גם שלך ניסן, עוד לא עשית את זה, אתה וטכנולוגיה זה לא,
לא מסתדר. אנחנו עם חסות קצרצרה של שחקן העשור, כמובן פלאפון, הנטר, קדימה. שחקן העשור בחסות. כמה אתם מתרגשים מאחת ועד אייפון 11? עכשיו בפלאפון. שחקן העשור בחסות. מברגה, לך להנטר. הנטר, הגיע הזמן לך לעבודה משלך. עם המשחק. טוב, לא, רק ניסן קיבל פה איזושהי הוכחה שכן, פוקס שיחק אתמול מגן ימני, ואני לא הייתי במשחק, אגב, ראיתי אותו בלילה בטלוויזיה. כן, טוב. שחקן העשור של רדיו חיפה, זה הזמן להיכנס לאתר רדיו חיפה, יש שם שתי אפשרויות לבחור את שחקן העשור של מכבי חיפה ושחקן העשור של הפועל חיפה. בני, מי שחקן העשור שלך במכבי חיפה? יניב קטן. תחרות בכלל. בלי תחרות, אתה אומר. ללא תחרות. טוב, ניסן, את דעתך, אנחנו יודעים, גם אני אמרתי. עוד פעם, גם שחקן העשור, הוא גם שיחק הכי הרבה בעשור הזה מהמועמדים. אתה הוא פרש, 2014 לדעתי. כן, לפני המעבר לסמי אופן. 5 שנים. אני חלילה לא רוצה להגיד את קטן בקונוטציה שלילית, זה בשבילי, הוא אחד השחקנים הגדולים ביותר של מכבי חיפה, בטח מבחינת הלב והנשמה. אבל בעשור כל כך גרוע, שהיה לה הקבוצה הזאת, אז האליפות היחידה שיש, ובוא נגיד הקמפיין של הליגה... אבל עשור התחיל טוב, היה לך קלפי ליגת האלופות, היה לך עוד אליפות, היה לך ליגה אירופית. אם יש משהו שזכור לטובה מהעשור הזה, אז זה באמת האליפות והליגה האירופית, והמקום שני שזכינו עם בנאדור, שהוא גם עדיין היה שם. אז כמו שבני אומר, אין תחרות. אחרי קטן, יש לך עוד איזה אחד? אם נלך עשור אחד לאחור, אז כבר יש תחרות קשה. לא. אם נלך עשור אחד לאחור, אז יהיה תחרות קשה. אין לך עוד כמה? אולי דוידוביץ'. דוידוביץ' שם. אריק בנאדו, דקל. לא, אריק בנאדו היה שנה אחת. יש לי שאלה. שנה אחת, אבל הביא אליפות. ב-11 של העשור, רובן ראיוס נכנס אצלך? כן. חד משמעית? כן. לא. בתפקיד שלו, כן. לא נכנס? לא. בתפקיד שלו? בתפקיד שלו. לא. מי נכנס? אגב, הקהל עד היום שר לו. הבן אדם לא פה כבר מזמן. היה גם רק שנתיים, כן? תראה, קודם כל, אני לא יכול להתעלם מ... הוא נתן 27 שערים. לא יכול להתעלם מהפציעה הזאת ומה שעבר עם רפי דהן. זה לא קשור עכשיו ל... לא, זה כן קשור, כי זה גם שחקן כדורגל, זה שחקנים גדולים, לא עושים דברים כאלו. אתה לא תראה את מסי שעובר לשחקן את הרגל. זה דברים ש... זה דבר שלא אמור לקרות, וזה לא שחקן גדול בשבילי. אני לא אוהב דברים כאלה. זכותך? זכותי, ואני חושב זו דעתי, זה גם לא בלם קשוח, אתה יודע, שנכנס לאיזה גליץ' או משהו, זה היה מקרה מכוער, עוד פעם, אני לא מתחבר לזה. וגם אני חושב שבדרכו, מכבי חיפה לא הייתה טובה. לא הייתה טובה, לא הגיעה ללא... בני חנוכה כותב בוקולי, לא הביאה כלום. בוקולי הרבה יותר גדול מראיוס, אין מה להשוות בכלל. בוקולי גם צריך להיכנס. אין מה להשוות. עוד פעם, אם אתה לא לוקח תארים בסוף, ולא נלחם על כלום, זה לא משנה כמה חושבים שהוא היה גדול, הוא לא היה גדול, כי לא הגענו לכלום. בסוף כל אחד ודעתו, זה הזמן של כל הצופים שלנו, מי שעדיין לא בחר את שחקן העשור שלו, יש גם מכבי חיפה והפועל חיפה, כנסו לאתר של רדיו חיפה ובחרו את שחקן העשור שלכם, הכל מחכה לכם שם ב-31 לחודש, משדר חגיגי, גם דקל נמצא שם אגב. ב-31 לחודש משדר חגיגי של רדיו חיפה, שם ייבחר שחקן העשור של מכבי והפועל חיפה וגם ה-11 של העשור. אני ממליץ לכולם להמשיך לעקוב ולהמשיך לבחור. וזהו, עוד תוכנית של הפלייאוף הגיעה לסיומה. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה לכל עמודי הפייסבוק, גם שלך בני שמשתפים אותנו. תודה רבה ניסן קניאס. תודה מחר, נחמני. קטן בשתיים, ביום שלישי, לא לשכוח. אנחנו נתחיל את היום הדרבי החגיגי כאן בפלייאוף בשעה 5, נמשיך עם פריגם של הפאנל, שידור ישיר של הדרבי, גם אפטר גיים עם המון סיכומים, כל אנשי הצוות שלנו של הפאנל, הירוקים והאדומים יהיו כאן כדי לעשות לכם את הדרבי הכי חגיגי שאפשר והכי שמח שאפשר, כי מבחינתנו תחת התקרה הזו של רדיו חיפה מדובר ביום חג לא פחות. עד אז תהיו איתנו, שבוע טוב, להתראות. פלייאוף בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק.